ורה בינתיים? כן. כן, עכשיו 6 בדיוק. 6 בדיוק. היום אנחנו נפגשים במסגרת Learn Yiddish and Yiddish Literature Online בזום. זוהי פגישה אינטראקטיבית, אם אני לא טועה, מספר 241. ומכיוון שלחיים יש קצב משלהם, הרי שרבקה בסמן בן חיים נפטרה לפני כ8 ימים, בגיל 98. ומכיוון שהיא נחשבת לא רק על ידי, אלא בכלל בתולדות ספרות יידיש, לאחת המשוררות החשובות ביותר שקשורות לשואה, היא הייתה בגטו וילנה ובמחנה נאצי קייזרוולד, וכל שירתה לפי ההשערה שלי, וגם לפי מאמרים מסוימים שראיינו אותה, כל שירתה בעצם היא תוצר, אבל לא תוצר מופגן, אבל היא תוצר של השואה, ושל מה שעבר עליה כשהייתה בת 14-15, בגטו וילנה ואחר כך במחנות. אני הכרתי את רבקה בסמן בן חיים ב20 השנים האחרונות, מכיוון שהיא הייתה מאוד פעילה בבית לויק בתל אביב. כל שבוע היא גם הייתה שם, גם הרצתה, וגם הייתה פעילה בפעולות של בית לויק, ומכיוון שאני הייתי כמה שנים שם בהנהלה, וגם הייתי פעיל בהרצאות שם, אנחנו מכירים זה עשרות שנים, ואז היה לי תוכנית מחקר, אני יצא על רבקה בסמן, אני יצאתי מההנחה בסוף שנות ה-90, ראשית שנות ה-2000, הייתה לי הנחה מחקרית, שלאחר שאני קראתי חלק משירתה, והיא הייתה עד יומה האחרון מאוד פעילה כמשוררת, פרסמה הרבה ספרים. אחרי שקראתי את שיריה, הייתה לי הנחה שאף על פי ששיריה כביכול אינם משקפים ישירות את מה שעבר עליה בשואה, הרי שאמרתי לעצמי שאני אבנה לי תוכנית מחקר איפה שאני אוכיח אם התוצאות יהיו כאלה, ששירתה כולה ספוגה ותוצאה של השואה, אבל שלא כמו משוררים וסופרים אחרים, שירתה מאוד מעודנת ומתוחכמת, ואיננה עוסקת בדוקומנטציה
של מה שעבר עליה ולעם ישראל בשואה, אלא שירתה קשורה ברבדים יותר עמוקים ופחות ניכרים על פני השטח עם מה שעבר עליה בשואה. אני אפילו העזתי להגיד בזמן האחרון שיש איזה הגבלה, הייתי אומר הגבלה, אולי נקרא לה הגבלה אירונית. אתם יודעים, בצרפת, אני תמיד שוכח את שמו, היה משורר לא יהודי, שמתוך השבר לפני השואה של החברה הצרפתית והמצב האנושי, הוא פרסם ספר בשם לפלeur de mal, הפרחים של הרוע. אתם זוכרים מה שם המחבר? בודלר. בודלר. דניאל פה. מה את אומרת? דניאל נכנס. שלום דניאל. לכן אמרתי בודלר. לא שמעתי. אז כמו שבודלר, מתוך הסכין, נגיד ככה, מתוך הנמיכות הקומה של האדם, הם הולידו אצלו שירה גדולה, כך אני אומר, עם כל ההבדלים. אני רציתי, אני אומר בזמן עבר, כי בסוף תוכנית המחקר שלי הייתה כל כך מפורטת ורחבה, שזה היה יותר מדי ממה שיכולתי לעשות. אבל התוכנית הייתה תוכנית, ורציתי לבדוק ואולי להוכיח ששירתה של רבקה בסמן בן חיים, שהיא שירה אופטימית ומלאת חיות, היא דווקא תוצאה בעקבות השואה. לצורך המחקר הזה, פניתי לרותי זקוביץ' ששלמה מכיר, שהיא זאת שבאה במקומו של שלמה כעורכת בבנק ישראל, ואנחנו התחלנו פרויקט של מחקר על רבקה בסמן, שהיה מבוסס על תוכנית כל כך רחבה של עבודת מחקר, שלא היא ולא אני יכולנו להכיל את הזמן ואת הכוחות כדי לבצע. מה הייתה התוכנית? ואני מקדים ואומר, משוררים, כידוע לנו, עובדים עם מילים. מאחורי המילים שהמשוררים בוחרים כדי לכתוב את שיריהם, מאחורי המילים שהם בוחרים, יש ודאי משמעות לבחירת המילים. משורר לא משתמש סתם במילים, אלא כמו שאמר משורר אנגלי, שירה זה המילים הנכונות בסדר הנכון. הבחירה של המילים אצל משורר היא הייתי אומר, המכשיר החד והמדויק ביותר
כמו האזמיל אצל המנתח. כמו שמנתח לא ישתמש בכל סוג של סכין כדי לבצע את האופרציה, ככה המשורר לא ישתמש סתם במילה כזאת או אחרת, אלא המשורר ישתמש במילים מדויקות המתאימות לאותו שיר, לאותה שורה, לאותו מקום בתוך השיר ובשורה וכו'. מתוך הנחה כזאת, אני הצעתי לרותי זקוביץ' תוכנית מחקר מטורפת. אמרתי לה ככה, תראי, אנחנו ניקח כבסיס למחקר את שני הכרכים האנתולוגיים הגדולים של רבקה בסמן, שהשם שלהם זה איך אונדו, איפה שהיא כינסה במשך תקופה ארוכה, ופרסמה, לא ספרתי, אבל כינסה בתוך שני הכרכים האלה, איזה 8 ספרים שפרסמה קודם, פלוס שירים נוספים. ואמרתי לרותי, אני מציע שאת ואני נבנה מפתח של המילים כולן בשני הכרכים האלה. כל מילה מסוימת שמופיעה בשני הכרכים, אנחנו נצמיד לה מספר עמוד בשני הכרכים. ואז יהיה לנו כל מילה שמופיעה בשני הכרכים, כמה פעמים ובאיזה עמודים היא מופיעה, ואז נבדוק כל מילה, נגיד המילה שטילקייט, שקט. נבחן בכל מקום שהיא מופיעה בשני הכרכים, האם יש לה אותה משמעות ומובן על פי ההקשר, ונעשה מפה של משמעות של כל מילה ומילה, ונבדוק מילים בין היתר שיכולות להזכיר את השואה, או חוויות בזמן השואה, וככה נוכל לקבל תמונה של מובני המילים שרבקה בסמן משתמשת בהם, ונתקרב על ידי כך להבנת איזה קשר יש בין שיריה לבין השואה. התחלנו לעשות את המפתח, אבל אתם יודעים, שני כרכים, כל אחד איזה 400 עמוד, 800 עמוד למפתח אותם, כל מילה באיזה עמוד היא מופיעה, ואחר כך לעקוב אחרי השינוי של המשמעות, או אי השינוי. זה היה מעבר לכוחות שלנו של זמן ואנרגיה, וזנחנו את זה. אבל תוכנית המחקר הזאת אולי פעם תעשה, ואני אומר למה אולי פעם תעשה, כבר לא על ידי, אבל נדמה לי שלגבי רבקה בסמן בן חיים, זהו
קו מחקרי נחוץ, מכיוון שבמחצית השנייה של המאה ה-20, השירה שלה, בהיותה ניצולת שואה, מסקרנת ביותר איך אדם שעבר מה שעבר, בגיל 14, 15, 16, 17, בגטאות ומחנות, ואיבדה שם את אביה ואח קטן, אמא שלה, וגם האמא השנייה אחרי שאביה התחתן שוב. איך ייתכן ששירתה עד ימה האחרון בארץ, ודרך החיים שלה שנים טובות בקיבוץ המעפיל בצפון, איך זה יוצא ששירתה היא כל כך חיונית, מלאת חיים, ואיפה החותמת של השואה? והיא ללא ספק קיימת, והיא ללא ספק השפיעה על שירתה, אבל דווקא שנות הפורמציה שלה כאדם צעיר, שהיו טבולות במוות של כל אחד מסביבה, הולידו אצל האישה הזאת שירה חיונית וחיובית. איך זה פועל? המחקר שרציתי לעשות, אם הוא אי פעם יעשה, אני חושב שהוא יעזור להבין את החידה הזאת. עכשיו, לאחרונה קיבלתי חלק מהתשובה דווקא ברעיון שראיינו את רבקה בסמן לפני כ8 שנים, אם אני לא טועה. וראיין אותה, אולי אתם מכירים את השם, דורי מנור. מישהו שמע את השם? אני שמעתי, אבל אני לא זוכר את ההקשר. דניאל, שמעת? מי זה דורי מנור? שמעתי, אבל מי זה בדיוק? עוד מעט אני אגיד. ורה, את שמעת? אני חושבת שאתה פעם אמר נכון. משהו עליו. נכון, אז אני אגיד עכשיו בקיצור שוב. דורי מנור הוא עורך של כתב עת לספרות בעברית בשם הו. זה כתב עת כנראה פחות ידוע לקהל רחב, אבל לפני, וזה סיפרתי לכם לפני כמה פגישות, לפני כ3 שנים, אולי 4, דורי מנור הוציא גיליון של הו בצורת אנתולוגיה של שירת יידיש ושירה ערבית בארץ. זאת אומרת, הוא הלך דווקא אל הקצה של שירה שקשורה ליידיש ולערבית במדינת ישראל. והוא ראיין את רבקה בסמן, רעיון ארוך וגדול, לא מזמן. אני שמעתי את הרעיון הזה, קיבלתי איזה קישור, ושם לראשונה, עד כמה שאני יודע, רבקה בסמן דיברה במפורש על הקשר בין שירתה לבין מה שעבר עליה בזמן השואה.
עכשיו, ביום שני שעבר, כאשר שלמה היה מרותק למאורעות שקורים כאן בארץ, בפגישה שלנו בזום, אני התחלתי לדבר על הקשר של רבקה בסמן בגטו וילנה, היא הייתה בגטו וילנה, עם אברהם סוצקבר שארגן שם בגטו חוג לשירה ביידיש, ורבקה בסמן השתתפה בחוג הזה, ושמע את סוצקבר קורא משירתו. עכשיו, רבקה בסמן צעירה מסוצקבר באיזה 8 שנים. סוצקבר נולד ב-1913, לא, אפילו יותר 8 שנים, ב-12 שנה. ורבקה בסמן נולדה ב-1925. ובסוף הפגישה, בפעם שעברה ביום שני, אני, וגם במשך הפגישה, אני טענתי, מתוך ההיכרות שלי עם הקשר שהיה גם בגטו וגם במדינת ישראל, בין רבקה בסמן וסוצקבר, כמי שוודאי לדעתי הכירה את שירתו, קרא ודאי את כל מה שהוא כתב. אז בפעם שעברה, ביום שני, אני ניסיתי לבנות פרלל, מקבילה, בשימוש שרבקה בסמן עושה באחד מן האמצעים הפיוטיים בשירה. השימוש שרבקה בסמן עושה באוקסימורון. זאת אומרת, במילים שבשורה אחת מופיע דבר והיפוכו, כחלק מהמשמעות. ובפעם שעברה ביום שני, אני לא אצטט את השיר כולו של סוצקבר, אבל אני מסכם בכמה משפטים. דיברנו בשיר של סוצקבר, אונטר דיינע ווייסע שטערן, שיר מאוד מפורסם, שבכל יום שואה אנחנו שומעים אותו מתנגן ברדיו, אבל, וזה אני לא אמרתי בפעם שעברה, ואני אומר את זה עכשיו, הוא מתנגן על פי נוסח מתוקן, שסוצקבר תיקן אחרי המלחמה. אבל אני קיבלתי מסוצקבר את כתב היד המקורי מהגטו, והוא שונה מאוד ממה ששרים ברדיו. ושם, ואני אומר את זה ממש בקצרנות, בקצרה, בשיר "Unter deine weiße Sterne", סוצקבר במקום אחד אומר, meine Wörter seinen Tränen, המילים שלי הן דמעות, ואז בשורה בבית או שניים אחר כך, הוא אומר, es brennt in see a fire, בוערת בתוך המילים שלי שהן דמעות, בוערת אש. וכאן האוקסימורון, יש לנו מצד אחד דמעות, כן, שהם מסוג הנוזל המים,
סוצקר, ובהם בוערת אש שאנחנו מבינים, אני מבין, שזהו אש ההתנגדות, אבל של חוסר האונים. מצד אחד אש בוערת של רצון להגיב, ולא להיות פסיבי, מצד שני, בסך הכל זה נאמר עם מילים שהן דמעות, עם חוסר אונים. היום אני ארצה להראות, רק בדוגמה, כי זה דורש שוב מחקר שלם, שרבקה בסמן, מתוך שהיא סוג של תלמידה של סוצקבר בשירה, ומתוך שגם היא, כנראה בהשפעת שירתו, משתמשת באוקסימורונים בשירתו, באמירת דבר והיפוכו, ורק להזכיר שהחוויית השואה שעברה עליה, הולידה את ההפך. שירה מלאת חיוניות ואופטימיות. אז כאשר זה היה לפני, ביום שני או ביום חמישי שעבר, אנחנו קראנו 3 שירים של רבקה בסמן, בעקבות פטירתה, ושם אחד השירים, אם אתם זוכרים, זה היה די שטילקייט ברנט, השקט בוער. וזה לא רק שם של אותו שיר שקראנו, אלא בדקתי, ואם אינני טועה, זה שם של ספר שירים שהיא פרסמה. וזהו סוג של אוקסימורון, כן? השקט בוער. ואם אני לא טועה, כל מחקר ולו קצת שטחי יראה עד כמה שבארגז הכלים השיריים של רבקה בסמן, האוקסימורון בשירתה קיים, שהרי שירתה נולדה בעצם מההפך. החיות נולדה מהמוות שעבר על החברה שלה, על חבריה, על משפחתה וכמעט עליה. ואחת הדוגמאות בביוגרפיה של רבקה בסמן, שעליה קראתי ברעיון עם דורי מנור, מהשבועיים האחרונים. כאשר רבקה בסמן בסוף 42 בערך, הועברה מגטו וילנה למחנה הנאצי קייזרוולד, ושהתה שם בעבודת כפייה עם חבורת בחורות יהודיות אחרות. ברעיון שלה עם דורי מנור, היא מספרת במפורש שכדי להחזיק מעמד הקבוצה הזאת של הבנות התארגנה כקבוצה פעילה העושה מעשים יום יום, והדגש המילה יום יום, כל אחת
בתחום האומנות שהיא קרובה אליו. רבקה בסמן לקחה על עצמה לכתוב שיר כל יום ולהקריא אותו, לקרוא אותו בפני הבנות. אחרות שהיו קשורות יותר לריקוד, עשו משהו, עשו בתחום הזה וכולי. זאת אומרת, ההחלטה להיות פעילות יום יום, דווקא בהפך של מה שעבר עליהם במשך עבודת הכפייה. היא דוגמה, הייתי אומר, אפילו מופלאה, לא לתת לרוח להיכנע למציאות הנאצית. ואני יכול להגיד שבעצם כל היצירה בשואה של מאות סופרים במזרח אירופה תחת שלטון הנאצי, בא מאותה נחישות לא להיכנע לפסיביות. ובאקדמיה אדו, אתם יודעים, בלועזית אקדמיה.edu של education, אני כמעט כבר שכחתי מזה, מצאתי מאמר שלי, שכנראה לא הדפסתי אותו בשום מקום אלא באקדמיה אדו, איפה שאני מנסה לכתוב מבוא לדיסציפלינה שצריך להקים אותה ולחקור אותה ולפרסם את התוצאות שלה בזמן השואה, והדיסציפלינה היא ספרות יידיש ועברית שנוצרו בגטאות ובמחנות, ושאנחנו יודעים עליהם על פי כתבי יד מקוריים שניצלו מתקופת השואה. זהו מאמר גדול באקדמיה אדו, וכמובן שרבקה בסמן וכל מה שעשתה וכל מה שהושפעה בשירתה אחר כך מהיותה בשואה, הם חלק של אותו תחום. ובאותו מאמר שפורסם לפני, לא יודע, 12 שנה, משהו כזה, אני קובע, כן, שזהו תחום שבעתיד צריך להתפתח הרבה יותר, מכיוון שכמעט ולא חקרו על פי כתבי יד אותנטיים, לא מה שכתבו אחרי השואה, אלא כתבי יד אותנטיים שניצלו מהשואה, במסגרת הנושא הרחב של התגובה היהודית בגטאות ומחנות בזמן אמת לרדיפות של הנאצים. ומכיוון שדבר כזה קיים ויש על זה הוכחות בלי סוף, הרי שזה מבטל את ההנחה השגויה של פסיביות יהודית תחת שלטון הנאצים. בתיאוריה המופרכת הזאת של פסיביות יהודית, התחיל חוקר הנאצים, אני לא יכול לקרוא לו חוקר השואה, כי הוא לא ידע יידיש והוא לא הכיר בכלל את הספרות ביידיש בשואה, בגטאות ומחנות. הילברג, אותו ראול הילברג, שבסוף, אחרי שנים של מחקר, פרסם
מהדורה מורחבת בשלושה כרכים על שיטות הנאצים בהפעלת השואה על העם היהודי. אבל בסוף המחקר שלו, יש לו פרק איפשהו בלי להיות מסוגל ובלי להכיר, לא את ספרות יידיש, לא את שפת יידיש, לא את המקורות שניצלו מהגטאות, קובע שהיהודים בשואה היו פסיביים. אחת התגובות שלדעתו מאפיינות את היהודים בשואה, פסיביות וכו'. לדעתי, אני טוען, ואני אומר את זה לא כהשערה, אלא אני יכול להביא את החומר מארכיונים. כמו שלגבי משפטי נירנברג אחרי השואה, פרסמו איזה 40 כרכים, המשפט שכוחות הברית עשו לנאצים על השואה. אני יכול להציע לפרסם 40 כרכים לא פחות של דוקומנטציה של היצירה היהודית תחת שלטון הנאצים, לפחות 40 כרכים. זה לא נעשה עד היום. זה לא נעשה מכיוון שזה לא נחקר, מכיוון שחומר מונח, חומר אותנטי מהשואה שכתבו יהודים, ואני מדבר בינתיים רק על עברית ויידיש. מרים טרין בדוקטורט שלה מוכיחה שיש גם כתיבה של יהודים בשפות אחרות. החומר הזה מונח כאבן שאין לה הופכין בארכיונים. לא נעשה בו כמעט שום דבר. כן? כל כך הרבה שנים אחרי השואה. ולמה לא נעשה כמעט שום דבר? אני אפילו מעז ואומר שהדוקטורט שלי על ספרות יידיש ועברית תחת שלטון הנאצים לפי כתבי יד אותנטיים שניצלו, והדוקטורט של מרים טרין על אותו נושא אבל בשפות אחרות כמו פולנית, כמו גרמנית, וגם יידיש ועברית שכתבו יהודים, הם שני המחקרים היחידים שבנויים בצורה שיטתית ומסתמכים על שפע תיעוד אותנטי, אבל זה רק התחלת המחקר. כן. עד כאן יש למישהו שאלה, קומנטר? דניאל? דניאל שומע? אתם שומעים אותי? ורה? שומעים. לי אין שאלות. אוקיי. דניאל, שומע? שלמה? האם שלמה שומע? שמעתי, אבל רק כמה דקות במקום מה אתה אומר? מה אומר דניאל? לא שמעתי, רק אני כמה דקות במקום שקשה לי להתקשר. כן. שלמה, אתה שומע? שומע כל מילה. יש לך שאלה, קומנטר, משהו? לא. אוקיי. אני מתפלא שבמשך כל השנים האלה לא שמעתי שום דבר על אותה משוררת. ואתה יודע מדוע? יש לך השערה למה לא שמעת שום דבר על רבקה בסמן בן חיים? לא. אז אני אגיד ככה. רבקה בסמן בן חיים
גרה בהרצליה, עלתה לארץ ב-1947, וכבר והתחתנה, אם אני זוכר, התחתנה עם הצייר הידוע בארץ בקרב ציירים, מולה בן חיים, נסעה איתו ברחבי אירופה ועזרה להביא ניצולי שואה לארץ. הייתה ביחד איתו בשליחות במוסקבה כמה שנים טובות. בארץ היא הייתה לא רק משוררת פעילה ביותר ביידיש, אלא גם מתרגמת לעברית, גם של שירתה וגם של שירה אחרת. הייתה מורה בקיבוץ המעפיל, ובחוגים של תרבות יידיש, כולל הידידות עם סוצקבר, הייתה ידועה ביותר. הסיבה שלא שמעת, לדעתי היא פשוטה. לא מכיוון שאתה בור ועם הארץ לגבי רבקה בסמן, אלא מכיוון שבמדינת ישראל יש קומפרטמנטליזציה, זו המילה הלועזית, חלוקה תאים בין גורמי תרבות שונים בעם היהודי. במדינת ישראל לשון יידיש ותרבות יידיש זה או נושא לבדיחות וזלזול, או נושא לחוגים מצומצמים, מכיוון ששלטונות המדינה שאמורים לטפח תרבות יהודית, חושבים מתוך לדעתי בערות, ש1000 שנות דיבור ואחר כך פרסום וכתיבה ביידיש, זה לא תרבות יהודית, מתוך בערות. ואף על פי כן אני אטען שאני שמעתי על קדיה מולודובסקי, ואני שמעתי על סוצקבר. חכה. קדיה מולודובסקי בעידות השלטונות, תורגמה לי, איך הספר הזה בעברית שלה? המעיל. לא הסיפור, אלא יש לה ספר שירים שתורגם לעברית, ופורסם בארץ בכל הכיוונים. אולי פיתחו את השער. כן, הספר נקרא פיתחו את השער. אז היו בחוגי התרבות העברית כאלה שדאגו ששמה יוכר, אבל אני כמעט משער שאמרו, הנה, יש לנו פה משוררת, תרגמנו אותה לעברית, זה מספיק, לא צריך לחפש יותר. כן. רבקה בסמן תורגמה לעברית לפני, אפילו לפני 2 בהוצאת קשב לשירה. אתם יודעים מי הוא העורך של קשב לשירה? יודעים? לא. העורך של קשב לשירה, כרגע ברח לי השם, הוא מפרסם סדרה של ספרים בשירה עברית, כן? והוא פרסם בזמן האחרון תרגומים של רותי זקוביץ' לעברית של שירים ביידיש
של רבקה בסמן. כן. ויש עוד גורם אולי, מכיוון ששירה, כפי שאנו יודעים ומדברים על זה, זהו ז'אנר שבארץ קוראים אותו פחות ופחות. אז גם מהכיוון הזה, רבקה בסמן יכולה להיות פחות ידועה. אבל בעולם תרגמו אותה לאנגלית והיא ידועה ביותר. אבל זה שלא שמעת, לדעתי, זה עוד הוכחה על הקומפרטמנטליזציה, כמו שאני קורא לה, שתרבות ישראל בימינו, התרבות של העם היושב בציון, הוא, הייתי משתמש במילה לועזית, סקואלידי. איך היינו מתרגמים את המילה סקואלידי לעברית? תרבות ישראל היא רקיטית, סובלת מרקיטיזם, מהפחתה או מבערות או מחוסר הבנה, והכל נשאר כאילו תרבות ישראל של העם היושב בציון, זה שירה עברית שנוצרת היום, אולי בתוספת של חיים נחמן ביאליק ועוד כמה, שלונסקי ועוד כמה סופרים. זה שהעם היהודי במאה ה-20 הוא עם עם תרבות פלורליסטית, שכל כולה היא תרבות המורכבת מכל מיני זרמים נפשיים ביהדות בשפות שונות. זה מסרבים להכיר, ולכן גם לא מכירים. לדעתי יש כאן קשר בין התמונה שיש לבית ישראל במדינת ישראל, מה זאת תרבות יהודית, לבין מה שתרבות יהודית היא בפועל. כן. עכשיו, אם אתם זוכרים, שלחנו לכם לפני שבועיים עוד כמה שירים של רבקה בסמן, ורה זה נמצא אצלך? כולכם קיבלתם. כן, כן. להעלות משהו? כן, קראנו 3 שירים, אני חושב שיש עוד כמה. תבחרי מה שאת רוצה מהשירים האלה, תעלי לאקרן, ואנחנו נקרא וננסה להבין לאור כל מה שאמרנו בפעם שעברה, והיום ולפני שבועיים. כן. מה שאנחנו כן. עשינו ועומדים, מה שאנחנו עשינו ועומדים לעשות היום, זה במפורש במסגרת להכחיש את המסקנה לדעתי המוטעית, בגלל היותו מסקנה כללית לא נכונה, על הפסיביות של היהודים תחת שלטון הנאצי. כן, מה יש לך ורה? איזה שיר? יש... אפשר ללכת, כן. מה שהתחלנו, אני חושבת. מה התחלנו? Es flammen noch als jene
ולדר. Es flammen noch, מה המילה הבאה? noch als jene Wälder. אוקיי. שם השיר, בלי שם. זה מתחיל, אוקיי. אז השורה הראשונה, Es flammen noch als jene Wälder. איך היית מתרגמת, ורה, את השורה הראשונה? אני לא יכולה. זה שלמה שיתרגם. רגע, קודם אני שואל אותך, אחר כך נעבור גם לשלמה, לדניאל ולעוד מישהו. נכשלתי. זאת אומרת, קשה לך לתרגם את השורה? כן. פלדר את יכולה. איך היית מתרגמת את המילה פלדר? אביב של פלד. מה? אס פלאמן. לא, בסדר, אמרת שקשה לך, אז נתחיל במילה שיותר קל לך. אין שם פלדר, יש ולדר. ולדר, סליחה. אז בסדר, אז מה זה ולדר? זה את יודעת. רבים של ולד. ולד זה יער. נכון. ולדר יערות. עכשיו, ינה ולדר, אני מתחיל בכוונה מהסוף, כי זה יותר קל. איך היינו מתרגמים ינה ולדר? מה זה המילה ינה? ינה זה כל? ההם. היערות ההם. כן? שלמה, תתרגם את החצי הראשון של השורה. Es flammen noch als jene Wälder. פלאמן זה בא מזה להבה, לא? נכון, לוהבים, es flammen noch als. עדיין לוהבים, בוערים בלהבות. עדיין בוערים בלהבות. היערות ההם. היערות ההם. לפני שאנחנו קוראים את השיר, אומרת רבקה בסמן, שיר, מתחילה שיר שאומר שהיערות ההם עדיין בוערים בלהבות. יש להניח, זה אני מנסה אפילו בלי לדעת את השיר, יערות ההם זה לא היערות בארץ ישראל. א', כי במדינת ישראל בקושי יש יערות. יש חורשות. יש חורשות. והיערות ההם זוהי הרחקה, אולי כמעט ברורה, שלא מדובר ביערות בארץ ישראל. ועכשיו שלמה תתחיל, תקרא את השיר, כמה שורות יש לכל השיר? כמה בתים יש שלמה? 8. לא, תקרא את כל השיר. שני בתים. שני בתים. שלמה יקרא את כל השיר בלי לתרגם, בלי שום דבר, נתרשם. לתת לי לקרוא זה רק לקלקל את השיר. זה לא נכון, מכיוון שכמו שאמרנו, ברוח מה שאתה אומר, גם חזן ששר עם שגיאות פה ושם, עדיין קולו הסימפוני מאיר את הטקסט. כן. לא כל שכן כשהחזן לא טועה. כן. כשהחזן, מה? לא טועה. אתה לא חייב לטעות. כן. לא, הראייה שלי הולכת ומשתבשת, וזאת הבעיה. Es flammen noch als jene Wälden. מה זה המילה אלס, שלמה? זה מילה... למה, אני שואל ככה, למה הוא צריך, למה היא צריכה את המילה אלס? מה, לא מספיק להגיד, es flammen noch jene Wälder? עדיין בוערים בלהבות היערות ההם. מה זה האלס הזה?
הרי זה לא מילה מיותרת, משורר לא מכניס מילים מיותרות, אז מה זה תורם לתרגום? זאת אומרת, הם בוערים שם בלבד, הם לא בוערים אצלנו. עדיין זה, המילה אלץ, הייתי מתרגם אותה עדיין. עוד בוערים עדיין, אלץ, עוד בוערים עדיין היערות ההם. טוב, לא חשוב, זה כי לא היה לנו כותרת, אז נתעכבנו על שורה ראשונה. עכשיו תקרא את הכל מההתחלה עד הסוף, ולא אפריע לך. Es flammen noch als jener Wälder, wo Skos, לא, אני לא רואה, אני מצטער. אוקיי, הבנתי. מגבלה כזאת, אי אפשר להתגבר עליה. לא, אולי, רגע, תגדיל לי עוד קצת, ורה, בבקשה. רגע, כן. יופי. תנסה להגדיל. אבל אז תורידי קצת. יופי. רגע. אוקיי. אז flammen noch als jene Wälder, wo scannet kein Mabul verlöschen. Es brennen noch Teichen und Felder, es brennen noch a Welt, was gewinnt. יופי. זה הבית הראשון. הכל ברור, קראת נכון, תמשיך בית שני, ואז ניכנס לפרטים. כן. Wir sehnen noch als nicht Antronen von Wälder mit Berenike Stämmen. brennen dicke Stammen. Und haben noch als nicht gefunden die Tier, was führt von Flammen. Von Flammen. Flammen זה אני אנסה לתרגם. יופי. אבל תתרגם אחרי שאתה קורא שורה שלמה ביידיש, ואז אתה מתרגם. Es flammen noch als jene Wälder. Es flammen. עדיין בוערים היערות ההם. יפה. עוד שורה ביידיש. וסקנית kein מבול פלושן שאינם יכולים לכבות על ידי מבול. לא, כן, אבל הייתי מתרגם קצת יותר מעודן, שמבול, אותם יערות שבאות, שמבול אינו יכול לכבות את היערות האלה. Es brennen nicht Teichen und Felder, אחרי המילה ברנן, מה המילה ביידיש? Es brennen? נוח, אוקיי. בוערים עדיין אגמים ושדות. יפה. Es brennt noch a Welt, was gewinnt. עדיין בוער עולם שהיה. מצוין. אנחנו כבר רואים מהבית הראשון קשר ישיר לשואה. כן? במשך 3 פגישות טרחתי להגיד שבשירתה לא רואים קשר ישיר לשואה. פה אין שום ספק על מה היא מדברת, הבית השני. Wir noch als nicht אנטרונן. אנטרונן אני לא יודע מה זה. אנטרונן נעלמנו, הלכנו ונעלמנו מהיערות הבוערים. Wir seien noch als nicht אנטרונן, אנחנו עדיין לא נעלמנו. לא נעלמנו, לא נחלצנו מהיערות הבוערים.
von Felder mit Bernike Stommen. לא, פון פלדר mit brennen dicke Stammen. מאיפה לא נאלצנו, לא נחלצנו? מסעדות mit Bernike Stommen. brennen dicke Stammen. שטמן זה הגוף של העץ. הגזעים. הגזעים. עדיין אנחנו לא נחלצנו, כן? מסעדות של גזעים בוערים. זאת אומרת, אנחנו עדיין בשואה, אם אתה רוצה. כן. זאת אומרת, מה שקרה איתנו בשואה עוד לא עוזב אותנו, כן. Und haben noch als nicht gefunden, תרגום? ועדיין לא מצאנו, נכון. die Tier, was herausführt von Flammen, את הדלת שמובילה החוצה מן הלהבות. בדיוק. שיר יותר מפורש. זה שיר יפה, אני מוכרח להגיד תודה רבה. שירתה היא יפה כולה. קודם כל, אני רוצה לספר לכם, שמעתי ברעיון עם דורי מנור ורבקה בסמן, היא סיפרה על פרט ביוגרפי בחיים שלה, שמצייר אותה, פרט ביוגרפי אמיתי, שמצייר אותה באור ובצבע הומוריסטי ואמיתי. היא סיפרה שכשהייתה ילדה, כן, ההורים שלה היו כועסים עליה חצי בצחוק, כי היא לא דיברה כמו כל ילד אחר. היא הרי דיברה יידיש, אבל היא דיברה רק בחרוזים. כל דבר שהיא אמרה זה היה בחרוזים, ואז ההורים היו אומרים לה, רבקלה, ון וסטואן הם ריידן ויאמנץ'. כן? רבקה, מתי כבר תתחיל לדבר כמו בן אדם? זאת אומרת, העניין של החריזה והשירה כמעט ונולדה ביחד איתה, כאילו זהו ה-DNA שלה. וזה פרט ביוגרפי נדיר ומעניין. יש לכם להגיד משהו על זה, דניאל? דניאל? דניאל שומע? כן, כן, שומע. לא, אין לי מה כן, להגיד. קשה לך לדבר. ורה, מה את אומרת? ששיר יפה? כן. עכשיו אני אשאל אותך, ורה. אני אוהב מאוד שירים בחרוזים, והחריזה פה יפה. יפה. ואז אתה כבר ענית על שאלה שאני רוצה לשאול את ורה, למה את חושבת, ורה, שהשיר יפה? לא. שלמה אמר בגלל החריזה, זה נכון. האם יש עוד משהו שעושה את השיר יפה? לא רק חריזה, פשוט איך שהיא מספרת. איך שמה? לא הבנתי. חריזה שלמה כבר אמר. האם יש עוד משהו בשיר שעושה אותו יפה? אפשר לענות? כן. ששלמה יגיד. המשקל. כן. אתה יכול לתאר יותר? תראה, יש קצב יפה מאוד בשיר. עכשיו תלביש על זה את המילים. Flammen noch als jener Wälder, wo kennt kein Mabul verloschen.
זה נעים לקרוא את זה, זה לא תוקע אותך בשום שורה, כן. אתה גולש על השורות. כי זה בנוי על אחד המשקלים השיריים, כן, הידועים, אולי לא ניכנס כרגע להגיד איזה משקל, אני האם חושב זה שזה, דקטילים, האם זה נפסט, מה? אני חושב שזה אקסמטר. אוקיי. אני לא בטוח. כן, אבל זה שיש כאן משקל רגולרי, קבוע, תראה, זה זה דומה לא עדת כפירים ולביים תחס שם את עין הערבה, לא מבחר אלוני הבשן, אותו דבר. כן, כן, יפה. האם יש עוד אלמנט, משקל וחריזה, יש עוד אלמנט שהייתם יכולים להגיד על למה השיר יפה? אם לא, אז אני אגיד. אני חושב שהדבר השלישי זה שהוא כתוב פשוט מאוד, השפה פשוטה, היא מובנת להדיוט כמוני. זה מאוד חשוב. רבקה בסמן בן חיים יכולה במילים פשוטות לבנות סימפוניה שלמה. ולמה זה ככה? מכיוון ש-T.S. קולרידג', המשורר האנגלי, אמר ששירה זה המילים הנכונות בסדר הנכון. זאת אומרת, אף על פי שהמילים של רבקה בסמן, כמו שאתה אומר, הן מילים פשוטות, אבל ברגע שהן מובאות בשירים שלה בסדר נכון, והיא בוחרת את המילים הפשוטות המדויקות לנושא של השיר, הרי שהמילים הפשוטות עולות מדרגה ונותנות משמעות חזקה עוד יותר לשיר עצמו. ויש עוד אלמנט, בואו נגיד, חריזה, מקצב, מה זה היה הדבר השלישי? מילים פשוטות, ויש עוד אלמנט, וזה תוכן בשיר הרומז, ויותר מרומז, עד כמה שהמשוררת לא משתחררת עשרות שנים אחרי השואה, מרושם השואה בחייה. יש לנו כאן לפחות 4 אלמנטים. אפשר היה להמשיך, אבל נגיד 4 אלמנטים. אני רוצה להוסיף עוד משהו, השיר קצר מאוד, ובכל נכון. זאת זה מעט המחזיק את המרובה. יפה. אז זה אלמנט חמישי, שבמילים מעטות היא מציירת מפה נפשית מאוד עמוקה. יופי. ורה, יש שם עוד שיר שאפשר לקרוא? יש כמה שירים. בואי תבחרי עוד אחד. כן. יש לנו עוד קצת זמן. ינם פלן. זו הכותרת? שורה ראשונה. אין לו כותרת לשיר? אין. תקראי את השורה הראשונה עוד פעם. ינם פלן. לא הבנתי את המילה הראשונה. פון. פון ינם פלם? כן. לפי השורה הראשונה, יכול להיות שזה לא שיר חדש של ההמשך של הקודם? לא. לא. זה שיר חדש. אוקיי. פון ינם פלם. אנחנו עושים אותו תרגיל
לפני שקראנו את השיר, אנחנו מנסים לנחש מה אומרת השורה הראשונה. ואני מתרגם כמה שאני יכול מדויק יותר, פון ינם פלם, מתוך הלהבה ההיא. כמו שבשיר הקודם היה ינה ולדר, היערות ההם, והרמז היה על יערות ליטא בשואה, אני מנחש שגם השיר הזה מדבר, עוד מעט נראה, על משהו שקשור לשואה. עכשיו, זה לא מקרה שכל השירים האלה שאנחנו קוראים קשורים, מכיוון שאני לקחתי סקציה מסוימת בתוך הספר, ובתוך המדור הזה אנחנו קוראים אחד אחרי השני את השירים. שלמה, בבקשה, תעזור לנו לקרוא את... כמה שורות יש לשיר? 7. 7. אז שוב, יש לנו כבר אלמנט שזיהינו קודם, השיר קצר, ואם הוא גם מספיק רומז לתוכן, אז יש לנו עוד תכונה, כן, שרבקה בסמן יודעת לעשות, להביא שיר קצר, בעל אפקט מהמם. תקרא את השיר מההתחלה עד הסוף. Von jenem Flamm noch brennt meine Schures. רגע. Von jenem Flamm noch brennt in meine Schures. In meine Schures, כן. Mit jenem Feuer atmen die Lieder, was haben nicht gekannt. Rotwen a Welt, was hat gebrennt. זה סוף השיר. אני אנסה לתרגם, אבל אתה אולי תצטרך... שלמה, אתה תנסה, אבל אני מבקש שתקרא אותו עוד פעם, כי 95% קראת מאוד נכון, אבל היה איזה פישול קטנצ'יק שאני לא קלטתי. אז תקרא את כל השיר, זה שיר קצר. Von jener Flamm noch brennt in meine Schures. Mit jener Feuer atmen die Lieder, was hat nicht gekannt, raten a Welt, was hat gebrennt. Okay. Von jener Flamm noch brennt לא in meine פלום, לא פלום. Von jener Flamm לא כתוב, בלהבה, בשלהבת ההיא. לא, לפני שאתה מתרגם. כתוב פויינם פלאם או פויינם פלאם? ינם. כן, פויינם פלאם. זה דקדוק ינם, זאת אומרת, זה אותו דבר כמו ינם, אבל חייבים להגיד פה פלאם, ינם, שכחתי את השם של הבניין הזה. ודאי. פויינם פלאם נוח ברנט. לא פלאם, פלאם. פלאם בא מהמילה הצרפתי פלאם? לא, פלאם זה להבה. כן, אבל בצרפתית זה כן להבה, פלאם זה להבה. באמת? אז למדנו משהו. פויינם פלאם נוח ברנט in meine Schoß. מתוך הלהבה ההיא, נכון. עדיין אבל לא אומרים, סליחה פרופסור, רגע, אנחנו באמצע תרגום. מהלהבה ההיא עדיין בוער בשורות שלי. נכון, זאת אומרת, כאן נאמר דבר כזה, אני רבקה בסמן משוררת, שכותבת שירים במשך עשרות בשנים, גם כיום כשאני במדינת ישראל. ומהבעירה ומהלהבה ההיא
שאנחנו כבר יודעים שזוהי הבעירה בזמן השואה, נוח ברנט, עדיין בוער in meine Schuhe, עדיין יש מהלהבה ההיא של השואה, משהו בשורות שלי כיום, כשאני גרה במדינת ישראל. כן, הלאה. מתניינם פייר, מאותה שלהבת, לא מאותה, עם אותה שלהבת. זאת אומרת, השואה, אף על פי שעברו שנים, ואני כבר לא שם, עדיין בשירתי בוערת משהו מהאש של השואה, כן? Otmen die Lieder, was haben nicht gekannt, לא, תמשיך לקרוא. Rateben a Welt, was hat gebrennt. Otmen זה, אני לא זוכר מה זה. זמן עבר. זאת אומרת, המעט שעדיין בוער, או מה שעדיין בוער מהשואה בשירים שלי, זה לא מספיק רטבן כדי להציל עולם שנשרף. שבער. עוד גברנט, כן. עולם שבער, זאת אומרת, השואה לא עוזבת אותי גם בשירתי כיום. גם זה שיר יפה. נכון. השירים שלה, בגלל הרמה הגבוהה שלה כמשוררת, כולם יפים, אבל הם לא רק יפים, הם נוגעים בנימים שונים של הקשר, בשירים האלה, של הקשר שלה עם השואה. השואה לא עוזבת אותה, ואי אפשר, בשאלה אם היא בכלל רוצה, להשתחרר מהזיכרון של מה שהיה. דניאל, יש לך מה להגיד על השיר הזה? רק לא הבנתי, לא שמעתי כל כך את התרגום של שני המשפט האחרון, זה עותמן לא הבנתי, לא שמעתי. במילים אחרות, רבקה בסמן אומרת שעדיין בשירתי כיום יש מהאש של תקופת השואה, אבל מה שיש לא מספיק כדי להציל אותי מהאש ההיא שבוערת. מה זה עותמן? עותמן זה זמן עבר, אתה צריך לקרוא את זה בשתי השורות. עותמן תקרא את ההמשך. עותמן מה? עותמן די לידר. עותמן די לידר, הלאה. Was hat nicht gekannt. Was haben nicht gekannt. תמשיך. Was haben nicht gekannt, Ratewend a Welt, was hat gebrennt. אז אותה אש שנותרה אצלי גם כיום, האש מאז, הותמנית גקנט רטבן, זה לא יכלו להציל. לא יכלו להציל עולם שבער. כן. איך זה יפה. זאת אומרת, שירתי כיום אינה מסוגלת לבטל את הטראומה של השואה. כמה שאני לא אשיר, כמה שאני לא אחפש את היפה שבחיים, השואה תישאר תמיד יער בוער שאי אפשר להחניק, לכבות. כן.
החריזה פה פחות יפה. כן, אוקיי. למשל, השורה שנגמרת במיינה שורס, אין לה בכלל חרוז. מכיוון שזאת לא שורה שצריכה חרוז, אלא יש שם אמירה בשתי שורות או שלוש שורות, זה כמעט אמירה פרוזאית. יש כאן סוג אחר של שיר. אתה לא יכול להבין את השיר רק עם השורה ההיא. כן, אבל גם ללידר אין חרוז. היא ויתרה פה על חריזה. כי זו האמירה פרוזאית. אם אתה קורא את השיר, אתה לא יכול לקרוא אותו כמו השיר הקודם, שורה שורה. בשיר הזה אתה יכול לקרוא לדעתי 3 או 4 שורות כדי לקבל משפט. כן, אבל אין את המשקל היפה הזה של הקודם. טוב, לא חשוב. אני סולח לה, מה? לא, אתה לא עושה לה טובה. זוהי צורה אחרת של אמירת שיר, זוהי צורה פרוזאית. לא, יש לה, תראה, בנט וגברנט וגקנט הם מתחרזים, לידר ופייר מתחרזים, אבל שורס ופלם ופייר לא מתחרזים, זה מה שאני חושב. מכיוון שהם חלק של משפט אחד, אתה לא יכול לעצור שם, אתה חייב לקרוא 3-4 שורות כמשפט אחד. כן, אבל אז אין לך את המשקל היפה של השיר הקודם. רגע, אין לך משקל, אבל יש לך אמירה שירית הגולשת לפרוזה. נכון. כן, וזה סוג אחר של אמירה שירית. נכון. אוקיי, ורה, עוד שיר. מה את מציעה על המסך? רגע. תקחי את השיר שממול, אויסיוס. אויסיוס. כן. שלמה חזננו, כן. אתה יודע, יש פתגם שהמבקש בינה מחזנים צודה דגים בין אבנים. שזה תרגום של הפסוק ביידיש, חזונים זנן נאורים. נרודים. חזנים הם טיפשים. אבל אתה כמו חזן, לא ממש חזן. בבקשה. בסדר. אויסיוס, קנן... אויסיוס. לא אויסיוס, אויסייס. זה ההיגוי ביידיש. אויסייס. כן. למה הוו הוא עם חולם? אויסיוס. טוב, נו, אויסייס. רגע, לא, שלמה, אל תוותר לי ככה. תיקח מילה אחרת, בהימות. בהימס. מה אנחנו אומרים? בהימס. נכון. חולם מלא ביידיש, במילה עברית, הוגים אותו אויסייס קנן פרלושן אפייר. לא פרלושן. פרלשן אפייר, שטילן אפלום. לא פלם. אותיות יכולות לכבות אש ולהשתיק להבה. כן. זה כל השיר? לא, פירקנטיקה אויסייס. כן, תקרא את כל השיר, אל תתרגם. אוקיי, מההתחלה. אויסייס כן פרלשן אפייר שטילן אפלם. Virkantike Oisius stellen sich aus wie Geheimgewehr. סליחה, wie Geheimgewehr. Sie liegt sehr sod in a Trer. מההתחלה, אותיות יכולות לכבות אש ולהשתיק להבה. כן.
קנטיקה אויסיוס. אותיות מרובעות, זאת אומרת אותיות מרובעות, שטלן זירויס, נעמדות. נכון, נעמדות בשורה, אפשר להגיד, כן. וגהיים גבר. גהיים גבר, כנשק סודי. גהיים זה סודי? נכון. חשאי, כנשק חשאי. כנשק חשאי, ציליק זר סויד, כדי לא, ציליק זר סוד. האם הסוד שלהם מונח בתוך דמעה? נכון. זה סוף השיר? כן. זהו שיר פילוסופי יותר, שמזכיר לנו אונטר דיינה וייסשטרן של סוצקבר, כאשר סוצקבר אומר מיינה ורטר זיינן טרן, ועל המילים שהם דמעות יש לו בשיר השורה Es brennt in See a fire. במילים שהם דמעות, בוערת אש. יש כאן העניין החתרני של נשק אפשרי. וכאן הייתי אומר, אם נרצה או לא נרצה, יש השפעה של סוצקבר על שירתה של רבקה בסמן, שאין לי ספק שהיא הכירה את אונטר דיינה וייסשטרן. מה אמרת, שלמה? אני שאלתי מה זה פירקנטיקה. כאשר מדברים על אותיות עבריות, אומרים אותיות מרובעות. פירקנטן זה מרובע, 4 צלעות. פירקנטן זה 4 צלעות, כן, כן. נכון, אז פירקנטיקה זה מילים עבריות, אותיות עבריות. כן. יפה מאוד. יש לה גם ידע על כל מיני שמות אלטרנטיביות לאותיות עבריות. כן? היא מתעוררת לא טבעית לבד, יש לה גם ידע לא קטן על תרבות יהודית. מאוד יפה. ולא רק יפה, הייתי אומר שיש בשירים שלה אלמנט שישי, שלמה דיבר על החמישי, אני מדבר על השישי. השישי זהו תחכום מתוך פשטות. ממש תחכום. כי יש מאחורי השירים הכאילו פשוטים האלה, השלכות פילוסופיות, מחשבתיות. אני אומר לכם שמי שיתעמק בשירתה של רבקה בסמן, וזה אף אחד לא עשה. לא עשו את זה. מי שיתעמק יגיע בסופו של דבר למסקנה שפשטותה זו גדולתה וגדולתה בפשטותה, והיא אחת המשוררות ואולי המשוררת המשמעותית ביותר בכל מה שנוגע לשירה ביידיש בכלל ולתקופת השואה בפרט. רק שכשקוראים אותה, הפשטות שלה מתעתעת. ואנחנו חושבים שיש לנו כאן משוררת תמימה שלא אומרת הרבה. ואני אומר ההפך. אבל בשביל זה צריך לנתח את שירתה, אולי מישהו פעם יעשה מפתח מילים, איך הן מתפקדות בשירים שלה, ואתם בעצמכם אמרתם בלי שאני אמרתי את זה, שיש לה שירים יפים ויותר מזה. כן. יש לנו עוד זמן לעוד שיר? השעה
יש לנו עוד... לא, אין לנו זמן כבר. נכון. השיעור נגמר, השעה היא חצי בדיוק. בדיוק. אז אני רוצה להודות לכם על שיתוף הפעולה ועל ההקשבה, וניפגש ביום שני, 5:15 לקשקש, ו5:30 להקליט, וביום שני הקרוב, אנחנו בזה מסיימים עם רבקה בסמן, כי איתה אפשר להמשיך שנה שלמה ויותר. אבל אנחנו רק רצינו במשך 3 פגישות להספיד אותה ואת פטירתה. וביום שני אנחנו חוזרים למה שוורה ביקשה שהתחלנו לעשות, לקרוא את השיר ירושלים של קדיה מולודובסקי. מה קורה נמשיך עם בלנקשטיין. מה אתה אומר, דניאל? לא, אני שואל מה קורה ביום של פסח אחרי... ביום שני אני אודיע על הפסקה של שבוע פסח. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. שלום ולהתראות. מעניין ביותר. אני לומד לא פחות.